שבנו אליכם בשיעור נוסף על חינוך הילדים. וכעת, היום אנחנו נדבר על הנושא שנקרא ילדים שובבים. הרבה אנשים כועסים על הילדים שלהם שהם שובבים. שובב זה נהפך לפעמים למילת גנאי, למילת לעג. היום כבר בעידן המודרני הפכו את זה למילה כמעט ולא יפה, בשילוב שלקחו אותו מעולם הרפואה, הילד היפראקטיבי. היפר. טוב? קל מאוד לומר, קשה מאוד לחיות עם ילד כזה, ועוד יותר קשה לחנך. מה דעת התורה על זה? מה התורה אומרת על כזה דבר? בואו נלמד ביחד את דעת התורה על ילדים שובבים. איך אפשר לחנך אותם ולהוציא מהם יהודים כשרים, גדלים בתורה, שעושים נחת לבורא העולם ולהורים שלהם. אמר אחד מגדולי ישראל, אותם הילדים השובבים, התוססים, שכל הזמן חייבים לזוז ממקום למקום, לעשות פעולות, לעשות כל מיני דברים שובבים, הם נשמות גדולות בגופים קטנים. זאת אומרת, יש לו נשמה גדולה בגוף קטן, והנשמה כל הזמן מפרקסת. הנשמה רוצה דברים גדולים, והגוף הקטן לא יכול להכיל את זה, וזה יוצא בשטויות, בכל מיני דברים, בכל מיני בעיות. הדבר הזה בעצם מלמד אותנו איך להתייחס לילד כזה. לא חס ושלום כילד מוזר, שונה, דחוי, עם חיסרון, אימום. לא. יש פה נשמה גדולה בגוף קטן. כשמתייחסים לזה, כל הראייה היא אחרת. כל הראייה נהפכת למשהו חדש. יש לנו פה משהו שהוא חלק אלוה ממעל. חלק מכוח אלוקי שנתמן בנשמה הזאת, והנשמה הזאת היא נשמה מיוחדת, שיכול להיות שהרבה יותר גדולה מהנשמה של אלו שהביאו אותה. זאת אומרת של ההורים. הרבה הרבה מגדולי ישראל ביהדותם היו שובבים, ולא רק שובבים, אלא שובבים בקנה מידה כזה, שבדור שלנו היו מקטלגים אותם בכיתה טיפולית בטוח, במצב הטוב, ובמצב היותר קשה, היו מפנים אותם אולי לקצין נוער, שירסן אותם. מקבץ סיפורים קצר, כדי שנבין שגם גדולי ישראל, הענקים, ענקי הרוח, היה להם את התכונה הזאת של השובבות. אחד מגדולי ישראל לפני בערך כ-100 שנה, נקרא רבי יוסף רזין. רבי יוסף רזין מכונה בעולם התורה רוגצ'ובי, חיבר ספר צפנת פענח, ספר של שאלות ותשובות, עמוק וגאוני, היה בקיא בכל התורה. הוא היה עד ימי זקנותו, מתמיד בצורה נוראה. כל הזמן הוא היה יושב ועוסק בתורה, ובמהירות שאין דומה לה. המוח שלו היה כל כך גאוני. איינשטיין נפגש איתו פעם, והוא דיבר עם איינשטיין על תורת היחסות של איינשטיין, כל הדברים שלו, כל מה שהוא המציא. איינשטיין יצא ממנו כל כך בהתפעלות, אמר, וואו, מהמוח של הרב הזה אפשר לעשות שתי איינשטיינים. אותו רב היה גאון בתורה בצורה מדהימה, ובתור ילד הוא היה שובב גדול, כמו שאמרנו, נשמה גדולה בגוף קטן. הרב שלו שהיה רצה ללמד אותו א' ב', ראה שהילד לא יושב במנוחה, כל הזמן קם, הולך, יוצא, קופץ. הוא החליט לצאת עם הילד לשדה. הלך הרב ונתן לילד לרוץ, והילד לא נגמרת לו הבטריה, קופץ, משתולל. בסוף הרב החליט, אם אני אחכה עד שהילד יתעייף, אני אתעייף בינתיים, בוא אני אלמד אותו תוך כדי משחק. הילד היה מטפס על העץ, והרב היה צועק לו מלמטה, מראה לו את האותיות א', והילד היה צועק כן א', ומטפס עוד פעם בעץ, ב', ג', ד', ככה עוד יום ועוד יום. איזה מסירות נפש היה לה מלמד הזה. והמלמד הזה הצליח ללמד את השיטה הזאת של האותיות בצורה הזאת של הילד,
והילד הזה יצא אחד מגדולי ישראל. אחרי שהוא נהפך לגדולי ישראל, לאחד מגדולי ישראל, כולם רצו את קרבתו, הוא שלח מתנה לרב הזה שלימד אותו את האותיות. הוא אמר, בטוח שהוא לימד אותי תורת אמת. הרב שלימד אותו גמרא, הוא לא שלח לו, אמר, אני לא יודע אם הפשט שהוא הסביר זה הפשט האמיתי. אבל הרב שלימד אותי את האותיות, זה ברור הפשט האמיתי. זה א', זה ב', זה ג', אין חולק על זה. רבי יוסף רזין, הגאון הגדול. בדורנו, איזה תואר הוא היה מקבל? ילד שלא יכול לשבת רגע. ילד שהמורה שלו צריך לרדוף אחריו. ילד שלא נגמרת לו הבטריה. תחשבו בעצמכם איזה כינויים הילד היה מקבל, איזה סטיגמה הייתה נוצרת לו, ומה היה יוצא ממנו. גדול ישראל? לא כל כך בטוח. ילד נוסף היה שמואל שמלקה. שמואל שמלקה לימים התפרסם כאחד מממשיכי שושלת החסידות, כאדמור ידוע בקרב החסידים, הנקרא רבי שמואל שמלקה מניקלשבור, ממשיך דרכו של הבעל שם טוב, מחולל ניסים, בן אדם קדוש, שאחריו נעו אלפים אלפים של יהודים. בילדותו התייתם הילד שמואל שמלקה מאמו, ואבא שלו היה קצב. היה לו חנות של בשר, שמה האבא היה שוקד על מלאכתו, וניסה לגדל את הילד כמה שאפשר. הילד הזה, שלא היה לו אמא שיכולה לשלוח אותו לתלמוד תורה, ואבא שכל היום רק עוסק בפרנסה כדי להתקיים, כל היום היה מסתובב, מטייל עם הפריצים הקטנים, עם הנערים, עם הילדים הגויים שהיו בורחים מהבית שלהם, והיה משחק איתם. כשהיה שיעור בבית כנסת, הילד היה רץ לבית כנסת, שומע קצת שיעור, מקבל קצת תורה, תפילות, ושוב פעם חוזר לשחק. היה יום אחד בשנה שהילד שמואל שמלקה לא אהב אותו. היום הזה בשנה היה יום החג של הנוצרים שחוגגים לימח שמו וזכרו לישו. וביום הזה, בכפר שהוא היה נמצא, שמואל שמלקה, היה אסור, באיסור חמור, לצלצל בפעמוני הכנסייה. וזאת למה? מכיוון שהכמרים לימדו את ההמון, הבער, הנוצרי, שביום הזה הפעמונים של הכנסייה באורח ניסי הולכים לרומא, לוותיקן. ושם, יימח שמו וזכרו, מנענע אותם להראות שהוא קיים. והחוק הזה היה כל כך חזק מטעם הכנסייה, עד שמי שהיה מנענע את הפעמונים, אחת דינו לשריפה. הכפריים אף פעם לא היו חשבו על הפרדוקס הזה. איך יהיה אפשר לנענע פעמונים? ולמה צריך לגזור שריפה על מי שינענע את הפעמונים ביום הזה, אם אתם אומרים שהפעמון עובר לרומא? אבל הכפריים הבערים לא חשבו על זה, לא שאלו שאלות. כולם האמינו בדבר הזה. ביום הזה, זה מה שקורה. את היום הזה, הילד שמואל שמלקה לא אהב, כי כל החברים שלו יעוזבים אותו לבד, והוא היה נשאר בודד וגלמוד. כשהגיע היום הזה, הוא פוגש את אחד מהחברים שלו, ואומר לו, מה קרה? למה אתם הולכים? אמר לו, לא, זה יום מיוחד, אפילו הפעמונים של הכנסייה הולכים לרומא. אמר לו, מה זה השטויות האלה? איך פעמון יכול ללכת לרומא? אמר לו, לא, זה ודאי, זה הכנסייה, כמרים אומרים, הכל. טוב, הילד שמואל שמלקה השובב והסקרן החליט לראות אם זה באמת ככה. הוא הלך, התגנב, והוא מגיע לכנסייה ורואה את הפעמון למעלה. הוא רץ חזרה לחברים שלו, אמר להם, איך אתם אומרים? בואו תראו. הם פחדו להתעסק בנקודה הרגישה הזאת. אמרו לו, אנחנו לא יודעים, אבל זה מה שיש. הוא החליט ללמד את הנוצרים לקח. אותו ילד שובב, יתום, החליט לעשות משהו שישבור את
האמונה האווילית והטיפשית של אותם נוצרים בוערים וכופרים במה שעיניהם רואות. אפשר לראות הפעמונים. בואו תראו. אף אחד לא מעיז לבוא לראות. הוא התגנב בשעת לילה מאוחרת לחנות של אבא שלו, גנב נתח של בשר, ערבב אותו עם תבלינים, מרח עליו קצת תבלינים של אורח הסיסי, קצת שום, קצת שמן, תבלינים חריפים שיהיה לו ריח טוב, והלך וקשר את הבשר לחבל, ועלה למקום שהכנסייה הציבה שם את הפעמון, ותלה את זה על האינבל של הפעמון, בפנים. התגנב חרש לביתו. הכלבים שהיו באותה עיירה, הריחו ריח טוב של בשר, טרי. מריחים, מריחים, מגיעים לאן? למקום הפעמון. הם רואים בשר תלוי באוויר בחבל, הם מתחילים לזנק ולתפוס עוד חתיכה ועוד חתיכה. בינתיים הם מזיזים את החבל, ובאמצע הלילה, 2 בלילה, כל הפעמון נשמע בכל הכפר. כל הכפרים הנוצרים קמים בבהלה. מה קרה? אולי יימח שמו וזכרו הגיע אלינו? אולי ישו הגיע לבשר בשורה? אולי הכמרים קרה להם משהו? מה קרה? איך יכול להיות שקרה כדבר הזה? ביום הזה, כזה דבר, כולם קמים, רעש, געש, 2 בלילה וצעקות נוראות בכל הכפר, כולם יוצאים החוצה! ורואים את הפעמון מתנדנד. הם מתקרבים והם רואים שמישהו חמד לצון. קשר חבל על האינבל עם בשר, והכלבים מזיזים את האינבל, וזה נוקש בפעמון בחוזקה, והתגלה קלונם של כל הנצרים שהאמינו במשהו טיפשי. מיד צעקו כולם נקמה. לא יכול להיות שנוצרי עשה את זה, אלא מי עשה את זה? יהודים. איזה יהודים? הם התחילו לברר איזה יהודים יכולים לעשות את זה. ופתאום מישהו נזכר, בשר, מאיפה מגיע הבשר? או מהחנות של אבא של שמואל שמלקה. הוא בעצמו לא יכול לעשות את זה כי הוא זקן? כפי הנראה זה הבן שלו השובב. הבן שלו שכבר העיירה ידעה מהמעללים שלו. בטוח שזה הוא. הם החליטו למחרת בבוקר, מוציאים אותו להורג. באופן זוועתי. תופסים את הילד ושורפים אותו חי, מכיוון שהוא חילל את קדושת הכנסייה. כך קרה. כולם חזרו לישון, הם תכננו בבוקר לבוא, לתפוס אותו ולשרוף אותו חי. אחד הילדים שהיה חבר מאוד טוב של שמואל שמלקה, החליט להסתכן ולנסות להציל את החבר שלו. הוא הגיע לבית של שמואל שמלקי, דפק בדלת, 4 לפנות בוקר. אבא של שמואל שמלקי פותח את הדלת והוא רואה את החבר הגוי של הבן שלו, אומר לו, מה קרה? מה אתה בא עכשיו? הוא אמר לו, אסור לי לגלות לך, פה בחוץ, תכניס אותי הביתה. הוא אמר לו, מה אתה רוצה? 4 לפנות בוקר. הוא אמר לו, אתה חייב להכניס אותי הביתה. הוא הכניס אותו הביתה, והילד סיפר לו את הכל. בהתחלה, אבא שלו לא האמין, אבל אחרי שהילד בבחיות אמר לו, תקשיב, אני אומר לך, מחר בבוקר יסרפו אותו, אתה חייב להציל את הבן שלך. רץ למיטה של שמואל שמלקי הקטן והשובב, עטף אותו בשמיכות, שם אותו בכרכרה, כיסה אותו בירקות ודהר מחוץ לעיר. בינתיים בעיירה מחכים כולם לשעות הבוקר, תכננו 8:30 בבוקר, פורצים לבית של שמואל שמלקי, לוקחים אותו ושרפים אותו. הגיעה השעה 8:30 בבוקר, שמואל שמלקי כבר נמצא בעיר אחרת. הם פורצים לבית שלו ולא מוצאים אותו. הבית ריק. טוב, הבית ריק. לאט לאט נרגעו. בינתיים שמואל שמלקי נשאר אצל משפחת אומנה, משפחה שגידלה אותו שם, ואבא שלו, אחרי שהרוחות נרגעו, חזר לעיירה, לא עשו לו כלום. אבל שמואל שמלקי לא יכל לחזור לעיירה. הגזר דין עליו של השריפה לא התבטל. אותה משפחה, משפחת אומנה,
הייתה משפחה שכל הבנים שלה למדו במוסדות תורניים, בתלמודי תורה, בישיבות. וגם את הילד היתום הזה, שמואל שמלקה, החליטו לשלוח בישיבה, לתלמוד תורה. והילד, את הפיקחות ואת השנינות, את השובבות ואת המרץ נעורים, תרם כל כולו לעסק התורה. עד שיצא ממנו אחד מגדולי האדמו"רים והקדושים שהיו לעם ישראל בדורות האחרונים. לימים, הרב שלו אמר לו, לרבי שמואל שמלקה, תסתכל איזה שובב היית, עם השובבות שלך היו יכולים להרוג אותך. החזיר לו רבי שמואל שמלקה ואמר, בלי השובבות שלי לא היה יוצא מה שהיה יוצא. לא הייתי יוצא אני. אם הייתי ילד פשוט, לא עושה בעיות, לא עושה כלום, הייתי נשאר בעיירה, גודל, נהיה עוד איזה קצב שממשיך את השושלת של המשפחה שלנו, וזהו. בגלל השובבות שלי הרווחתי. נשמה גדולה בגוף קטן. סיפור שלישי. אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, נקרא הגאון חזון איש, חיבר סדרה של ספרים גדולה מאוד על כמעט כל הנושאים בתורה. הסדרה הזאת כל כך עיונית, שכדי ללמוד אותה בן אדם צריך להיות שקוע בעומק העיון. הגאון רבי אברהם ישעיהו קרליץ, החזון איש שנחשב לאחד מגדולי הדור הקודמים, סיפר פעם שהיה איזה ילד שובב מאוד. לא ילד, כבר בגיל העשרה. כבר היה בן 14, היה מלמד בישיבה, וכל הזמן הילד חיפש אקשן. מה אפשר עוד לעשות? מה אפשר עוד לעשות? לגוון את השגרה. הוא היה עושה הרבה מעשה קונדס, כל מיני, עד שיום אחד עלה לו רעיון מיוחד למעשה קונדס שלא היה כמוהו, וכמוהו לא יהיה. הוא לקח עז, והכניס אותה, שימו לב, לארון קודש עם הספרי תורה, יום לפני שצריך לעשות פתיחת ההיכל. הוא ידע, ראש הישיבה יבוא, יפתח את ההיכל בתפילת שחרית, העז תקפוץ על הראש הישיבה, ראש הישיבה ייפול, יהיה שמח, יצחקו כולם, הוא את שלא עשה. מה אתם אומרים על בן אדם כזה? לא רק שובב, חצוף, אין לו כבוד לתורה, אין מקומו בישיבה. מסכימים? בואו נראה מה היה המשך. אותו ילד, נער, הלך, השיג עז, הכניס אותה לארון הקודש, סגר את הכל, והתפלל שהיא לא תשמיע קולות, שלא יגלו אותה לפני כן, שלא תהרוס לה התוכנית. מגיע הבוקר, תפילת שחרית, הוא קם מוקדם, יש היום אקשן, היום יהיה שמח בתפילה. מגיע עת פתיחת ההיכל, ראש הישיבה, יהודי זקן, ישיש, מתקרב, עם הטלית והתפילין שלו, פותח את הפרוכת, פותח את ההיכל, ומתוך ההיכל מזנקת עז על הראש הישיבה שנבהל ונופל על הרצפה, והעז מתחילה לרוץ בבית המדרש מרוב בעלה, ונהיה צעקות, ואותו נער צוחק. כולם ידעו מי הפעם עשה את המעשה הקונדס הזה. אותו אחד שעשה עשרות פעמים בפעמים הקודמות. ראש הישיבה, שראה את הכל, בסוף התפילה, קרא לנער ואמר לו, צר לי, אני מצטער, אבל אתה לא יכול יותר להמשיך בישיבה שלך. הישיבה לא מתאימה לך, אולי תחפש לך מקום של עבודה, מקום שתוציא את כל האקשן שלך, את כל הכוח שלך. אותו נער פעם ראשונה התחיל לבכות. הוא לא התכוון לבזות מישהו. הוא רק אהב אקשן, אהב תעלולים. אבל הוא ידע שהפעם זה מאוחר. אותו נער אמר לראש הישיבה, בסדר, אני אלך. אבל כבוד הרב יקשיב. אני רוצה להשתנות. אני הבנתי שהפעם הגזמתי. אני מוכן להשתנות. אם חלילה אני אלך לרחוב, כבוד הרב לא יוכל לומר בבית דין של מעלה, ידיי לא שפכו את הדם הזה. אם יצא ממני משהו מקולקל ברחוב, לא אני אהיה אשם. אני רוצה להמשיך ללמוד בישיבה.
אותו ראש ישיבה, תלמיד חכם ישיש, שעבר ביזיון נורא, החליט למחול על כבודו, והחליט לתת תקופה נוספת של ניסיון לבחור. אותו בחור נהיה אחד מגדולי ראשי הישיבות בדור הקודם. החזון איש, כשסיפר את הסיפור הזה, לחצו עליו, אמרו לו, הרב, תגלה לנו, מי זה היה? הוא אמר, אני מסתפק, האם לגלות לכם או לא. מצד אחד זה יכול להיות כבוד גדול, איך הוא הצליח לשבור את כל המנגנונים של התאווה למעשה קונדס, למעשים שובבים, וזה יכול להיות בשבחו, מצד שני זה גם לא הכי לשון הטוב. חזוני שיפך בדעתו ובסוף החליט לא לגלות את השם של הראש הישיבה הזה, אבל מה שכן אנחנו יודעים, את הסיפור המופלא הזה. נשמה גדולה בגוף קטן, נתנו לה את הצ'אנס. גם אנחנו בילדינו, שיש לו ילד שובב שישמח, יש לך ילד שמשמיים הביאו לך את הדבר הזה, אתה זכית לגדל נשמה גדולה. עם הרבה תשומת לב, והרבה חום, והרבה סבלנות, והכי חשוב, הרבה תפילות. בלי ספק, גם את הילד השובב הזה, נוכל לגדל על פי אמות המידה של התורה, מתוך שקט, מתוך שלווה. רק מה? צריך לזכור דבר אחד, את מה ששלמה המלך מלמד אותנו. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. כמו שלמדנו בסיפור עם רבי יוסף רזין. הרב שלו לימד אותו אותיות א' ב' כשהוא על העץ. זה לא אומר שגם היום צריך להיות אותו דבר, אבל לא להלחיץ את הילד. לא לשגע אותו, והכי חשוב, לא לדכות אותו. לא לתת לו הרגשה שהוא שונה, שהוא רחוק, שהוא דחוי, שהוא מרוחק מהחברה, שהוא לא ילד רגיל. לא ולא. ילד רגיל עם מרץ, זה דבר בריא, זה דבר טוב. אם יש לך ילד בריא עם מרץ, שובב, תדע לך, זכית לנשמה גדולה. כמו שבחץ וקשת, כמה שמותחים את היתר, את החוט של הקשת, אחורה עם החץ. כשהחץ יעוף, הוא יעוף יותר גדול. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. לפעמים הילד בגיל הנאורים עושה הרבה שטויות, זה נראה שהוא הולך אחורה. אבל כשהוא חוזר חזרה, כשהוא עף, כשהוא עולה במעלות התורה, התורה הוא עף ועולה, ואף אחד לא מאמין את השינוי הגדול. כי את אותם הכוחות של השובבות, את אותם הכוחות של המעשה קונדס, את אותם המחשבות, ההגיגים, הרעיונות והעצות, שהוא השקיע בשטויות, הוא השקיע אותם לחיי תורה. אז בואו ונלך על פי דרכה של תורה, ונזכה כולנו לרוות נחת מכל יוצא חלוצים. תעקבו אחרינו בשיעורים הבאים, ותראו איך אפשר לגדל דור ישרים יבורך על פי התורה. תהנו.